כותבים לכתובת הזאת, editor@benyahuda.org, ואנחנו נמחה אתכם. תשובה דומה, למה שאלה הזרה? יש לי כרטיסי ביקור, תכתבו לי, אני אדאג להעביר את זה לתאות מדי ישראל, שהיא תשמח להיפגש ולייעץ את הזמן. תודה. כן, גם במשב השלישי אנחנו נציע לכם איך לשתף את הפעולה בצורה יותר מוצגת. עוד שאלות אחרי.